stare careful. Don't let the pressure beat your organ. Turn on your sympathetic nervous system. That is the only way to remain insusceptible to the אני חושבת שזה בלתי ניתן להשוואה להופיע או לעבוד על אלבום. כאילו זה משהו אחר לגמרי, אבל אין ספק שבהופעה אני מרגישה שאני נולדת באותו רגע ממש על הבמה. כן, זה משהו אחר. את עדיין מתרגשת לפני הופעות? כן, מאוד. מאוד מתרגשת לפני הופעות. ברצינות. אני חושבת שברגע שזה ילך לאיבוד, אני לא אעשה את זה יותר. אני נורא מקווה שזה לא, אבל לא נראה לי שזה ילך לאיבוד עד שאני אמות. תענוג אמיתי, הערב ג'ם 88 FM, אנחנו מארחים את נינט טייב! שלום! היי! מה נשמע? כל כך טוב, אלוהים. אלבום חדש. נכון. את יודעת מה? בואו נתחיל. יאללה. כמה זמן לקח לך לעבוד על האלבום הזה? השירים נכתבו שנתיים, אפשר להגיד, לפני שהתחלנו להקליט, ואז פשוט עבדתי עם האנשים האלה פה באולפן בישראל, ואז פשוט טסנו לליברפול להקליט את הכל. אז ההקלטות בעצם נעשו בליברפול? חודשיים, כן. חודשיים? כן. בחודשיים הספקת הכל? כן, כי באנו מוכנים. כשאתה יודע מה אתה רוצה, זה קורה די מהר. היינו איתה בליברפול ובזמן האולפן פתאום הציעו לנו להופיע בעיר וככה דחפו את ההופעה שלנו כזה ברגע האחרון וההופעה הייתה סולד אאוט, מה שנקרא. אני חושבת שזה האלבום הראשון שאני מרגישה שאני כל כולי בתוך האלבום הזה, על כל צדדיי. זה מה שמורגש פה בעיקר. וזה לא קשור לכמה כעס לך האלבום הזה, אתה יודע, זה פשוט מדובר בנשמה ובנפש. האלבום הזה האחרון שעשתה, Sympathetic Nervous System, אני חושב שהוא התפתחות של הכתיבה, של נגינה שלה,
מוזיקה בלועזית זה מוזיקה שאני שומעת מאז שאני ילדה קטנה, זה היה לי משהו שהוא נורא נורא טבעי, וסוף סוף הצלחתי להגשים את זה, אז זה קרה, כאילו. לאן אנחנו הולכים מכאן עם האלבום הבועט הזה? אנחנו הולכים לשיר שנקרא I See You. I See You זה היה הסינגל הראשון ששוחרר לרדיו. I see you walking with your hand on the ground. The road is taken by a dead man alive. He will convince you to take that ride. I see you, I see you. I see you see nothing else. Your man's song is in another word key. I see you see her say him. זה בעצם, אפשר להגיד, האלבום הכי בועט שעשית אי פעם. יש לך שניים. אתה יודע, כן, לא שזה כל כך הרבה, אבל כן, זה אלבום שדי, אפשר להגיד, תעודת זהות שלי. אני תמיד אומרת שהכל מאוד יחסי בעניין הזה של לבעוט במוסכמות ולעשות אלבום שהוא ארדקור. בעיניי האלבום הזה הוא לא ארדקור, את יודעת, זה משהו זה יוצא ממני, וזה כאילו נראה לי הדבר הכי טבעי בעולם. מילים, לחנים? כן. הכל. חוץ מכמה שירים שזה היה בשיתוף הלהקה המדהימה הזאת. את כתבת. כן. תשמעי, עשית יופי של עבודה. את ציירת את הציורים בחוברת של האלבום. כן. מה, את רוצה שאני אדבר על זה? כן, למה לא? על הציורים? אוקיי, החוברת של האלבום מורכבת מציורים שלי שציירתי תוך כדי העבודה על האלבום. לא ציירתי מעולם בחיי, ופשוט שם בליברפול היה איזה משהו שקסם לי בפחם, בעיקר בפחם השחור הזה, והתלכלכתי נורא בידיים, וזה עשה לי את זה לגמרי. אז ציירתי כל מיני דברים שבסופו של דבר החלטתי שזה הדבר הכי נכון לעשות, לשים את זה בתוך האלבום. כחוברת... כחוברת, איור, אפשר להגיד. כאילו, זה לא פיקאסו, זה רחוק, אבל זה אני, זה סבבה. אני רוצה להגיד תודה ללהקה המדהימה הזאת. ברור. שזה להקת רוקפור עם מאיה בלזיצמן, שזה אומר שזה ברוך בן יצחק על הגיטרות. כן. וזה איסר טננבאום. וזה מרק לזר. וזאת מאיה בלזיצמן. ואני יכולה להגיד שבאמת בלי הווייב והנגינה שלהם והפאשן, זה פשוט לא היה נשמע ככה. חיבורים רוקפור. אני חושבת שזה לא משהו שאפשר להגדיר בטקסט. זה חיבור שהוא אחר, מעולם אחר נראה לי. ראיתי אותם בהופעה בברבי לפני שנים. מאוד אהבה את ההופעה. עשינו כמה פגישות אחר כך, ברוך לימד את הגיטרה, התחלנו לעבוד. והחלטתי שאני רוצה לעבוד איתם אם הם הסכימו לקבל אותי למשפחה. וזה מה שהיה, תכלס.
מלווים אותה 7 שנים. אני מ-2009 מההופעה הבכורה שלו של האלבום קומוניקטיבי. קודם כל, כשהיא מופיעה, היא סוחפת, יש לה אנרגיות, חבל על הזמן, היא מקפיצה את הקהל. אני עוקב אחרי כל ההופעות שלה. יש פה קהל שמגיע לכל הופעה שלי, לא משנה איפה ההופעה הזאת נמצאת. אני תמיד שואלת אותם איך לא נמאס להם לראות אותי כל הופעה, אבל מסתבר שלא. You people running from the end will stay there for everyone. No need to fight. Where I think you know the story where pretending is only gonna make it worse. Please don't pretend. Teach me how to keep my mouth shut. עוצמתית מאוד, יש בה קסם. אפשר להגיד מכשפת, במובן הטוב של המילה כמובן. אפשר לראות אותה בלי להסתכל עליה, בלי להתמקד בה, אי אפשר. פשוט היא מושכת את כל תשומת הלב בכל המובנים. Without the wind, I cannot exist without you. אני רוצה לעשות מוזיקה. ואם זה משפיע על מישהו בצורה מסוימת, עד כדי כך שזה מזעזע את עולמו, לטוב או לרע, זה מגניב, זה סבבה. אבל אני לא חושבת על להוביל משהו, עדיין. הדבר הכי חשוב הוא שהיא הולכת אחרי הלב שלה, והיא אמיתית, היא אותנטית, והיא עושה מה שהיא אוהבת ומה שהיא חושבת, ולא מה שאנשים מכתיבים לה. האלבום האחרון שלה, יש בו מלא שילובים ואפקטים מיוחדים, כאילו, אלבום ממש מיוחד, באמת סוחר.
לאן אנחנו הולכים מפה? שיר שנקרא או קומפיוטר. או קומפיוטר? קצת רדיוהד? או קומפיוטר זה שיר שעבדנו עליו בבית בהתחלה, וניסינו ככה למצוא, כי היה משהו שהוא לא היה שלם, וככה עבדנו, ופתאום יצא משהו שנורא התרגשנו ממנו. את העיבוד, לפעמים היא מביאה גם רעיונות משלה, ולפעמים זה משהו שנוצר תוך כדי נגינה. לפעמים מג'מג'מים ופתאום יוצא משהו מגניב, ואומרים, זה היה טוב, בוא ננסה ללכת בכיוון הזה. בכל אחד מהשירים יש משהו, כי זה באמת, זה כבר בדם שלנו, זה חלק מהיצירה. יש הרבה מה ללמוד ממנה בתור פרפורמרית. כובשת גם אותנו, היא מובילה אותנו. פרפורמרית מדהימה, היא חיית במה. הזכירה לי את אלוויס קצת. גברת נינט טייב, אתה יכול להסביר לי מה זה הדבר הזה? זה פשוט מהפנט. לא, זה פשוט מהפנט. אתה צריכה לראות פה את כל הקהל, איך הם... In my home. והם כאילו, איתך, הולכים? זה מטורף. את שלמה עם מה שנעשה, וזה נראה שזה באמת אחד מהדברים שאת לקחת אותו הכי רחוק, הוא מאוד מאוד שלך. את כבר לא הילדה הטובה, מתייפייפת, הנהדרת שכולם אוהבים. את עושה מה שבא לך, מה שאת רוצה, מה שאת אוהבת, ולא אכפת לך. אני לא חושבת שזה קשור להתייפייפות, אני פשוט באמת עושה את מה שאני אוהבת. זה... היד שלה בעצם מנחה את כולנו, גם אם לא שמים לב. אבל לנגן רגע? סבבה. תמיד שולטת במה שקורה גם בבמה, גם מחוץ לבמה. שייקה, אני צריכה את מאיה אצלי במוניטור קצת. כיף להיות מאחוריהם. בהחלט משהו מאוד מיוחד, אי אפשר להגדיר אותו במילה, אבל כן, היא מיוחדת מאוד. I think I know how to find my love. I think I know how to find my
deeper and deeper. I think I know how to find my love underground. If a home's supposed to feel safe, how come I feel so exposed? One window. לאן מכאן? לאן מכאן? למקום שיעשה לי טוב, למקום אני חושבת יבעיר בי את האש, כן, לשם אני רוצה ללכת. תודה רבה לכם. נינת טייב, ג'ם 88, אנחנו מסיימים. I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that face. Even your emotions had an echo in so much space. When you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? קודם כל, 88 הייתה לי שם תוכנית קבועה ששידרתי כל יום ראשון. זו תחנה שהיא בלב שלי, את יודעת. זו בערך התחנה היחידה שאני שומעת ביום-יום. כי פשוט יש שם מוזיקה מאוד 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 טובה. וזה שהם משמיעים את האלבום שלי זה הכי מחמיא לי בעולם. באמת. זה אומר הרבה בעיניי. אני באמת אוהבת את התחנה הזאת. אני גם אחזור לשדר, נראה לי, כשיהיה לי קצת יותר זמן. אני באמת המרצה מספר אחת שלה. רגע, הראשונה כאילו. ואז באמת. קחי תמונה.